שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מרק עדשים כתומות. מצרכים: כוס וחצי עדשים כתומות, בצל אחד גדול קצוץ דק, 2 גזרים גדולים קצוצים דק, 3 ענפי סלרי עם מעלים קצוצים דק, צרור כוסברה או פטרוזיליה קצוץ דק, 8-10 שיני שום קצוצים דק, 3 כפות שמן זית, חצי כפית כמון, רבע כפית פלפל שחור וכפית מלח. אופן ההכנה: אני שמה את השמן זית, מחכה שיתחמם, אני מוסיפה את הבצל, ומטגנת מעט. אני מוסיפה את הגזר, אני מוסיפה את השום, מטגנת מעט, שימו לב, אני לא מוסיפה את המלח עכשיו, כי הקטניות לא אוהבות מלח בהתחלה. אני מוסיפה פלפל שחור וכמון ומערבבת. אפשר לשים מעט פפריקה. אני מוסיפה כ6-10 כוסות מים ומביאה לרתיחה. אני מוסיפה את העדשים, אין צורך לשטוף. ומערבבת. אני מוסיפה סלרי, ומערבבת.
אני מוסיפה את הכוסברה. מלח ומערבבת. מביאה לרתיחה, מנמיכה את האש, מכסה חצי מהסיר ומבשלת בערך כחצי שעה. עד שהעדשים מתפרקות. שימו לב, המרק מוכן. אני אוהבת להוסיף בערך 3 כפות מיץ לימון. ומערבבת. אפשר גם לטחון את המרק. אני אוהבת את המרק כמו שהוא. אני תואמת, ואם צריך אני מתקנת טיבול. מושלם. אני מכסה את הסיר, מכבה את האש, ובתיאבון. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.